עורכת הדין כנרת בראשי? עורכת הדין כנרת בראשי? בוקר טוב, אבי. היי, מה שלומך? תקשיבי, שלח לי מישהו הבוקר, לפנות בוקר, מדף, מחשבון הטוויטר שלך, את הדבר הבא, עמיחי, תתכונן, אני רוצה להשמיע את זה לכנרת, ואני מה זה מודה לך, הנה, תשמעי. ונסרה לה קרוב להבנתי לטעות? את הסיפור עם הרב הראשי. מה? רק שנייה, כנרת. את קבלת הפנים לרב הראשי, הרב יצחק... וואו. ראית את זה גם בטוח, כמה מרגש, כמה המשתמטים מוצצי דם, כן, כמה מוצצי דם. זה היה באמת חוויה. כנרת, איפה אנחנו עכשיו עם מר יארו, עם משפט נתניהו אחרי אתמול? אני אעשה את זה פשוט, אוקיי? באה הפרקליטות, אומרת, הייתה פה מודעות לרקום עסקת שוחד, עסקה בין, לא שוחד, סליחה, בין נוני מוזס לנתניהו. ובאו הצדדים ואומרים, אנחנו לא באים במודעות, למה? אנחנו לא סומכים בכלל אחד על השני. באה הפרקליטות, אומרת, הם סומכים, הם סומכים. הם יודעים בדיוק מה הם עושים. אוקיי? כן. בלי להעמיד אותם לדין על עבירה לצורך העניין של שיבוש. בא עמית חדד, עורך דין עמית חדד, ברגע עושה סדר. הוא אומר, רגע, בוא נבדוק האם באמת הייתה פה מודעות. האם באמת נרקמה בין הצדדים? האם היה פה אמון בכלל בין הצדדים כדי לרקום איזושהי עסקה ביניהם? כדי לרקום איזשהו קשר בנוגע לחוק ישראל היום? ומגלה שגם ארי ארו, גם בנימין נתניהו, גם נוני מוזס אומרים את אותם מילים באותה שפה, היא נקראת שפת העברית. אומרים, הם לא מאמינים אחד לשני. הם יושבים אחד מול השני והם לא מאמינים אחד לשני. אומר את זה נוני על נתניהו, אומר את זה נתניהו על נוני, אומר את זה ארי ארו על שני האישים האלה. יושב ואומר, מה בנימין נתניהו למעשה ביקש לעשות כראש ממשלה? הוא לא ביקש להטיב לא עם ישראל היום ולא עם נוני מוזס. מה הוא ביקש? הוא ביקש שזה לא יצא איך... זה היה תפקידו של ראש הממשלה. כנרת, נקטעת במשפט החשוב שאמרת קודם? אמרתי שנתניהו כראש הממשלה ביקש, מה הוא בסך הכל ביקש? הוא לא ביקש להטיב עם ישראל היום. הוא ביקש שישראל היום לא תהיה חסרה, והוא ביקש שידיעות אחרונות לא יהיו חסרים. והוא ביקש לשמור על שלמות הקואליציה שלו, כי הוא הבין שבקואליציה שלו כן תומכים בחוק לסגור את ישראל היום. מה עוד ביקש נתניהו, תתפלא? לא. להוכיח שמי שעומד מאחורי החוק הזה זה לא באמת איתן כבל, אלא זה נוני מוזס. כן. וביקש מארי ארו להקליט שיחה אחת. כן. לא את השיחה לפני, לא את השיחה אחרי. ואתה רואה את המארג של העובדות מתגלות בבית המשפט. ופשוט מאוד כשאתה שומע את, אתה קורא את כתב האישום ואתה נזכר בספינים האינסופיים של התקשורת בעניין הזה, אתה פשוט מחזיק את הראש. פשוט מחזיק את הראש. אתה יודע, אפילו גם אתמול, העורך הדין של נוני מוזס, נבית נגב, כן. פשוט התנפלה על הפרקליטות. התנפלה על הפרקליטות. אוקיי? ואז הגילדין אומר, אני מבקש, היא תוקפת אותי. כאילו, מבקש ישר מבית המשפט. אז היא אומרת לו, אני תוקפת אותך. מסכן, מסכן, פוברינו. אני תוקפת אותך כמו שהלקוח שלי הציע עסקת שוחד. ניסה לשחד. בדיוק אותו דבר. על אותו משקל אני תוקפת אותך. תקשיב, אבי, אני אומרת לך,
פשוט מקומם, ואיך אתה לומד את זה? אתה לומד את זה מהלחץ של הפרקליטות בבית המשפט. לא הייתה שאלה שעמית חדד ניסה לשאול, וגילדין לא קם והתנגד. לא הייתה שאלה כזו. בחקירה נגדית. אפילו קרה לו סיטואציה מביכה שהוא התנגד לתשובה של העד. כן. שזה בכלל... כנרת, יש כאן גם את הסיפור והאמירה של ארי ארו על כך שכאשר את זוכרת ברוך יקרא פרסם את הציוץ שלו על כך שיש מצב שמומו פילבר יועמד לדין בגלל, את יודעת, עדות ככה ועדות אחרת, וארי ארו אומר, אני... הבנתי שזה מכוון גם אליי. נכון מאוד. נכון מאוד. אתה רואה עד? אבי? כן, אני איתך כל הזמן. אתה רואה עד? אתה רואה אותו. רואה אותו עד לא שקט. אתה רואה עד, אתה שומע את התשובות שלו, אתה מבין שהוא לא שקט, אתה מבין שהוא חש מאוים, אתה מבין שמה שהם עשו, הפרקליטות באמצעות התקשורת הצליח להם עם העד הזה רק כדי להבהיל אותו, לא כדי לשנות את העובדות. כן, הנרת, אני רוצה שתתייחסי בבקשה אולי תאחד במקומות אחרים, אני אשמח שגם המאזינים של התוכנית הזאת את תובנותייך לגבי העובדה שארנון מילצ'ן בסופו של דבר יעיד בווידאו קונפרנס מביתו באנגליה, בלונדון, ולא יגיע להעיד בישראל, וזה לא, לא, לא ברור לי. אני רוצה אגב לשאול אותך, יש מצב שהיו מבטיחים לו, לארנון מילצ'ן, שמע, אתה מגיע, אל תדאג, לא יעונה לך כל רע. אתה נוחת, מגיע לבית המשפט, הולך, אני לא יודע לאן שאתה רוצה, אנחנו מלווים אותך, אף אחד לא נוגע בך, אף אחד לא חוקר אותך בענייני מס, אף אחד לא חוקר אותך בעניינים של מערכות היחסים שלך שיש לך עם כמה מאזרחי מדינת ישראל ועם מדינת ישראל. אני רוצה להבין מה... אבי, בוא נגיד כך. בהתחלה הם אמרו שהוא לא יכול לבוא להעיד בגלל מצבו הבריאותי. אני רוצה להזכיר לך את פרשת אולמר, ולהזכיר לך את דכנר. נכון, וואו, יפה. אתה זוכר את זה? כן, כן, כן. זה דבר ראשון. דבר שני, ההגנה הוכיחה שאין לו שום בעיה במצבו הבריאותי ושהוא נוסע. ואז הוא קם ואמר, אוקיי, נכון, אני לא מגיע. ובית המשפט אמר, אוקיי, הוא לא מגיע, ככה זה יתקיים. זה הדיון, זו ההחלטה. עכשיו, האם ההחלטה היא מתכתבת עם החוק? התשובה היא לא. היא לא. היא ממש לא, וגם לא עם האינטרס הציבורי, וגם לא עם הדמוקרטיה. בעיקר לא עם הדמוקרטיה, שזה באמת שערוריה. ובסופו של דבר אנחנו נמצא את עצמנו בלונדון, אמנם אחלה טיול הפרקליטות, סידרו כן. להם עוד, ועד העובדים סידר להם אחלה עוד טיול. תפסו נסיעה, היו אומרים פעם במדורי הספורט. כן, כל שנייה הם עושים לעצמם נסיעה ועוד נסיעה כן. ולמקומות חשובים, ופתאום ליאת בן ארי, אתה תכיר אותה, אתה תכיר שיש פרקליטה כזו בפרקליטות, קוראים לה ליאת בן ארי. היא תצטרף לצוות, למרות שקולה לא נשמע בבית המשפט, היא לא מגיעה לבית המשפט. האישה שאחראית על התיק הזה לא מגיעה לבית המשפט, גם כבר לא בעדי מדינה. אני חייבת גם להזכיר עוד דבר, ארי ארו הוא עד מדינה. בדרך כלל בעדי מדינה יש סנסציה. אתה שם לב שהעדות הזאת לא תופסת שום נפח, נכון? כמו עם עדי מדינה קודמים. לא, אבל בעדי מדינה קודמים... היו, הייתה תקשורת, היה מלאותי, כן, כן. היה הכל. כן. פה זה העד המדינה כלום. הראשון עדיו שהם גייסו, עד המדינה הראשון שהם גייסו, כן. ואין לו מה לתת להם. גם לא מעל דוכן בית המשפט. כלום, כן. שום דבר. כן. טוב, אבל עכשיו יש במה להתעסק, כי שרה החליטה שהיא רוצה להיות ולהיות חלק... מכל הטררם הזה, מהעדות בווידאו קונפרנס של ארנון מילצ'ן, אני רוצה להבין איפה כאן בדיוק הבעיה, אם יש. אין שום בעיה, מה הבעיה? למה לי מותר לנסוע לעדות של מילצ'ן שמעיד נגד בעלה, ולה אסור להיות בעדות של מילצ'ן שמעיד נגד בעלה? לא הבנתי. אנחנו דורשים להיות שם, אנחנו דורשים, הדיון הוא פומבי, גם אם הוא בחול. כן. אנחנו עדיין חייבים לשמור על העקרונות של המשפט. כן. ניהול הליך
תקין ודמוקרטי, הדיון אמור וחייב להיות פומבי, למעט חריגים שלא מתקיימים פה. למרות שהחריגים גם לא מתקיימים לצורך זה שהוא יעיד בחול, אבל עדיין, אנחנו לא נוסיף אבלה על אבלה. והיא תהיה כן. איפה שהיא רוצה, וכמה שהיא רוצה. והיא לא שואלת אף אחת, לא את הפמיניסטיות השמאלניות שיוצאות נגד זה עכשיו, ולא את העיתונאים המוצלחים כל כך. כנרת, אני מה זה מודה לך? תודה רבה, ביי, ותודה ביי. שיהיה בוקר טוב, בוקר להתראות, ביי. להתראות. כנרת הבלתי נלעת ממשפט נתניהו.